היי. טוב, אז עכשיו אנחנו נשחק רובלוקס, אבל לפני כן נעלה, כי זה לא הטלפון שלי, אז רגע בואו נעלה. נכנסים לאפליקציה הזאת. וכותבים רובלוקס. עכשיו יש לנו את זה, אז נלחץ עליו. ויש לנו כאן עדכון או התקנה. יש עדכון כי פשוט אני לא מוצאת את הרובלוקס, אז יש לי עדכון. טוב, הנה. עכשיו נלחץ על זה, על המשחק. מושלם. טוב, אז לוחצים בעיגול הכחול הזה. יאללה. ואם אתם רוצים שיראו אתכם, אתם לוחצים כאן. כאן. ואני לא רוצה, אני אוהבת שלא רואים אותי. ואז אתם לוחצים כאן, בכחול. מה לעשות? תגיד. מה כתוב עושה? שאתם לא רואים אותי. אבל תגיד מה לעשות. אני עולה. הכי גאיקון. רואים אנשים אחרים, נכון? כן. על מי? מיכאל ואירן, טוטו עליכם. והולכים לשם קופצים עוד פעם. הלאה? וואי. שנייה בוא נפרוט. תירק עליי. רגע. באתי לזרוק את זה. הולכים לשם. וזה שיותר צריך לתפוס אותם. הוא זרק עליי. הולכים מהכפתור. בורחים כמו מישהו. הנה אחת. אוי. עכשיו כבר לחצתי. איזה שיעלה אתכם, אתם תבכו. ביי. הנה הם הולכים. קום! יאללה. לא נצליח מתוך איסי. לא הולכים. לא. דודה, בולה. אתם מטומטם עכשיו. טוב, אני אתן לכם חלק הבא מחר. ביי.